אתם יודעים, אנחנו אוטוטו נכנסים כבר לחג השני. מה ההבדל בין החג הראשון לחג השני? בחג הראשון, עם ישראל יצא ממצרים. הגאולה התחילה! אבל המצרים לא אמרו נואש, הם המשיכו לרדוף אחרינו. ואז, כשעם ישראל הגיעו לים סוף, הים נפתח. המצרים נכנסו וטבעו, ואנחנו ניצלנו. ולכן, אנחנו מציינים בחג השני את קריאת ים סוף. יש גמרא מאוד מעניינת. הגמרא אומרת, קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. זאת אומרת, כל פעם שאדם מקבל אוכל, מזון, פרנסה, זה כל כך קשה לקדוש ברוך הוא כביכול. כמו קריאת ים סוף, כמו שהשם עשה נס בבריאה כדי לפתוח את הים, ככה הוא עשה נס כדי לתת לנו פרנסה. אומר המהרש"א, זה קצת בעייתי, כי נס זה מוריד מהזכויות. אז מה אתה רוצה להגיד לי? בוקר, צהריים וערב שאדם אוכל, לוקחים לו מהמצוות שאותם הוא מקיים? אומר המהרש"א, יש לי שתי בשורות בשבילכם. בשורה אחת רעה ובשורה אחת טובה. הבשורה הרעה, שכן, כל פעם שאדם אוכל ומביא פרנסה לביתו, מורידים לו מהזכויות, ממש כמו קריאת ים סוף. אז מה הבשורה הטובה? שאם אדם זוכה להתפלל לפני שהוא אוכל, אם הוא מתפלל לפני שהוא יוצא למקום העבודה, אז הפרנסה והאוכל והשפע לא באים מגודל הנס, הם באים מגודל התפילה. ואם אדם מתפלל על דבר, אפילו שנעשה לו נס, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את זכות התפילה ונותן את השפע לאותו אדם. לכן חז"ל קבעו לנו שחרית, מנחה וערבית. לכן אנחנו לא אוכלים לפני תפילה, כדי שהתפילה הזאת היא תזכה אותנו באוכלים שאנחנו עתידים לאכול. לפני שנים הגיע תלמיד לרב פינקוס. היהודי הזה התחיל לפקוט, כבוד הרב, שנים שאין לו ילדים. אמר לו הרב פינקוס, שאלה אחת, התפללת לקדוש ברוך הוא? בוודאי. אמר לו הרב, אני רוצה לראות, היום בלילה תבוא תאסוף אותי עם הרכב. אותו אברך מגיע לרב בערב, הרב יורד ואומר לו, תיסע לאן שאני אגיד לך, פה ישר, פה ימינה ופה שמאלה. בסוף הביא אותו לאיזה קרחת באמצע יער. אמר לו הרב, תעצור פה, תרד ותתחיל להתפלל לקדוש ברוך הוא, אני אחזור עוד חצי שעה. חזר הרב, רואה את אותו אברך יושב, קורא תהילים, שיר למעלות. אמר לו הרב, מה זה? מה זה? ככה מתפללים? ככה אתה רוצה ילדים? תתפלל מעומק הלב, תבכה, תתחנן, תבקש שהשם יושיע אותך. אני חוזר עוד חצי שעה, אני רוצה לראות פה תפילה, אני רוצה לראות את הדמעה. חזר לאחר חצי שעה, רואה את אותו אברך, בוכה, מתפלל, משתנק מבכי. אמר לו הרב, עכשיו אני מבטיח לך, התפילה הזאת תוריד לך כזה שפע שהשנה תזכה לבן זכר. ואכן הרב פינקוס זכה להיות הסנדק של אותו רח נימול. חברים יקרים, זה בידיים שלנו. בואו נתפלל על כל דבר, בואו נבקש כל דבר. ובזכות התפילה הקדוש ברוך הוא יעניק לכולנו שפע של פרנסה וחיים טובים. שיהיה לכולם חג שמח.